אני בן אדם יחסית עצלן. עובדים 26 שעות, זה מין חתונה, לתקופה של חצי שנה לפחות. תקשיבי, זה לא מספיק שבת עשית טיפול. הייתי אצל ההוא ועשיתי את זה ועשיתי את זה ושום דבר לא עזר לי. אם אני אמכור את כל המכשירים שלי או שלא הייתי קונה, אני הייתי קונה גם את דירה בשווילה, גם את הרכב וכל השאר הדברים. אנשים מה כן אפשר לעשות, מה אי אפשר לעשות, לא כל דבר שרואים באינסטגרם זה... לא מבינים את זה. באותו יום של בוטוקס לא צובעים שיער. בסוג של מצילים את האנשים. אף מטופל לא ברח לי באמצע הטיפול. כאילו האזור של הגבות יכולות ליפול. זה אחלה מתנה, זה הרבה כסף, הרבה כסף. היי חברים, שלום לכולם. אתם עכשיו כרגע נמצאים בערוץ שלי, אצל סמה קוסם. אנחנו מדברים פה על תחומים ביוטי, ושוברים את המיתוסים, מדברים על תחום איך להיכנס ולהרוויח כסף בתחום הביוטי. היום פודקאסט מספר 1, ואצלנו פה נמצאת ויטה, הרופאה מהממת, אחד המפורסמות, אחד המובילות בארץ. היום אנחנו נדבר איתה קצת על המיתוסים, מה זה בוטוקס, מה זה חומצה הילרונית, איך זה עובד, קצת נשתף את זה עם התחום שלי, כי אני גם נמצא בתחום ביוטי, בתור מומחה להסרת איפור קבוע וקעקועים, וכמובן קצת על איפור קבוע. אז ויטה, אני רוצה שקצת תציגי את עצמך בבקשה, מאיפה את, איך נכנסת לתחום וכל השאר הדברים, ונמשיך. זה סיפור ארוך, זה סיפור מ-13 שנים. למדתי רפואת שיניים בעצם בבלארוס, שזה ברית המועצות לשעבר, והגעתי לתחום במקרה כי רציתי להגדיל את השפתיים שלי. המליצו לי על איזה רופאה ללכת אליה, ושאלתי אותה שאלות, איפה לומדים את זה, ואמרה לי, את יודעת שגם את יכולה ללמוד. ואמרתי, יאללה, אני אנסה, אני אלך ללמוד בשביל לעשות לעצמי, לחברות, לאמא, וככה זה התחיל. בעצם למדתי את הקורס הראשון שלי עוד לפני שסיימתי את הקורס של רפואת שיניים, לפני שקיבלתי את התעודה, והתחלתי לעבוד בזה לאט לאט, ועוד חברה ועוד חברה ועוד דודה, ואחת הביאה את השנייה, אז ככה לאט לאט התחלתי להיכנס יותר עמוק לתחום, הנה, לאן זה הוביל אותי, עכשיו לדבר איתך בפודקאסט. מעולה. אז ויטה, אנחנו נלך קצת אחורה, בת כמה את עכשיו? וואו, לא שואלים משם. אני יודע, שאלה לא הכי נעימה, אבל בכל זאת אני אתחיל קצת אגרסיבי. השנה יהיה 40. 40. כן. אוקיי, אז כעיקרון את אומרת שהתחלת את כל הדרך שלך 13 שנים לפני. נכון. ואת אמרת, איך נכנס בכלל לתחום של רפואה? כי זה, לא יודע, נראה לי לא משהו שרגילים כל הזמן ללכת ללמוד רפואה. אז אני הדור הראשון במשפחה שלי, שהלך ללמוד רפואה, אבל מאוד נקשרתי לרפואת שיניים עוד מהצבא. אפילו לפני, מהבית ספר, חלמתי על איזשהו תפקיד שהוא יהיה משמעותי בצבא, לא רק להכין קפה לבוס, כמו שאומרים, ומקצוע לחיים, משהו שאפשר לקבל גם דרך הקורס הצבאי, זו תעודה שמוכרת מטעם משרד הבריאות, אז הלכתי להיות סייעת רופא שיניים, ומאוד נשאפתי לזה, והבנתי שאני אוהבת, וזה מאוד מעניין אותי, ולאט לאט, אחרי שהייתי סייעת רופא שיניים, התקדמתי כאילו מהכי למטה ללמעלה, ראיתי את הרופאים שאני עובדת איתם, ראיתי שאין דבר שם שאני לא מבינה, או שאני לא יכולה לעשות פיזית בידיים שלי, והתחום סקרן אותי, והלכתי לפי החלום. אז זאת אומרת שאת ממש בכוונה הלכת ללמוד את הרפואה, נכון, הייתה לך כוונה כזאת, וכל השאר הדברים. את האמת, כל הכבוד, כי להגיד לך את האמת, אני עכשיו כשנכנסתי לתחום הביוטי, גם חשבתי, וואלה, למה לא הלכתי ללמוד רפואה? כי רפואה זה משהו שגם יחסית מושך אותי וכל השאר הדברים, אבל לא יודע, אני בן אדם, אולי אני אגלה לך את הסוד, אבל אני בן אדם יחסית עצלן, ולא יודע, אני לא בן אדם שיכול לשבת במקום, ללמוד וכל השאר הדברים, ורפואה זה משהו שלומדים המון שנים, נכון? כמה שנים? רפואת שיניים בארץ לומדים 6 שנים, ורפואה כללית לומדים 7 שנים. אני עשיתי מסלול שהוא יותר קצר, 5 שנים בבלארוס. הבית ספר שם הוא בית ספר גרמני, הולך כמו שלומדים בגרמניה, זה התוכנית. זה בית ספר או אוניברסיטה? אוניברסיטה כמובן, אבל זה נקרא שקולה. כן. כאילו הסקול.
השיטה שמלמדים בבלארוס במינסק, זה שיטה כמו שמלמדים בגרמניה. אז התוכנית היא יותר עמוסה, אבל בטווח של 5 שנים אפשר לקבל את התואר. תואר. כן, בדיוק, תואר רפואת שיניים. והחלטתי שאני לא הולכת לבזבז את הזמן שלי להתקבל בארץ, כי זה מבחנים קשים, הרבה זמן לוקח לעשות פסיכומטרי. פשוט אחרי הצבא, כשהחלטתי שזה התחום שאני רוצה ללמוד, נסעתי דוך למדינה שממנה הגעתי, שם נולדתי בבלארוס בעצם, שאבא שלי הביולוגי שם. פשוט נסעתי לשם, ולא הייתי צריכה לבזבז זמן על לימוד שפה מחדש, כי רוסית זה שפת אם שלי, אז בעצם היה לי תהליך שהוא קצת יותר זריז מאחרים. נכון, אבל את בכל זאת, לפי מה שאני יודע, חייבת להוכיח את הדיפלומה שלך פה גם. כן, יש לי דיפלומה אירופאית, בגלל שזה האוניברסיטה כמו אוניברסיטה גרמנית. אוקיי. חזרתי לארץ, עשיתי הכנה של 3 חודשים, ועשיתי את המבחן. באיזה שפה את עושה את זה? אני עשיתי בעברית. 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 אוקיי, זאת אומרת, את בכל זאת צריכה לדעת את השפה כדי... יש מבחנים שהם, אחרי שלומדים רפואה בחו"ל, חוזרים לפה, וכל אחד יכול לעשות לפי רוסית, אני יודעת, אנגלית, אולי איטלקית אפילו יש, ערבית בטוח, ועברית כמובן, כל אחד בוחר את השפה שבה הוא רוצה לעבור את המבחן. בחרתי ללמוד שוב חזרה את העברית ולעבור לעברית בשביל מונחים מקצועיים, כדי כאילו להיות במקביל למה שקורה פה. אז לאחר 3 חודשים של הכנה, עשיתי קורס מיוחד לזה, עשיתי את המבחן, עברתי שלב ראשון, שלב שני, הכל מפעם ראשונה, ברוך השם. מעולה. ואף פעם לא עבדת בתחום רפואת שיניים, נכון? לא, עבדתי בתחום של רפואת שיניים, בטח, זה החלום, כל הרומנטיקה של להיות רופאת שיניים, לא ויתרתי בקלות, בוא נגיד ככה. זה לא שישר עברת לעבוד בתחום הרפואה האסתטית. זה קרה במקביל, אבל כמו שאמרתי, ההתחלה של הלימוד של אסתטיקה זה היה בשביל עצמי יותר, לא חשבתי על זה כתחום שאני הולכת להתפתח בו ממש. יותר בשביל עצמי, בשביל החברות, ככה אולי חיסכון לעשות לעצמי. אז כן עבדתי בתור רופאת שיניים של ילדים, 2, עבדתי גם במרפאות של מבוגרים, קצת קופת חולים. ראיתי שלא בכל מקום קשה לי להתברג, נוסעת המון, גם בנתניה דרך אגב עבדתי, גם בירושלים, מבשרת, בת ים, איפה רק לא. וזה היה קשה, זה היה קשה, סופר קשה. אני בטוח. והבנתי שאני צריכה להתברג במקום אחד, כדי שהמטופלים באמת יוכלו להגיע אליי, מי שרוצה להישאר אצלי, שיהיה לו נוח ונגיש. זה לא הגיוני שיש לי מטופל אחד מירושלים ואחד מנתניה, והם חפשו אותי ברמת גן. סביר להניח שלא. נכון. אז זה היה כמו לעבוד באוויר. נכון, התפזרתי מאוד ולא באמת קרה מזה משהו. נכון. וברגע שהבנתי שנפתחת בארץ אקדמיה, זה היה אקדמיה או ראשונה ללימוד של רפואה אסתטית, ממש לרופא שיניים עם תעודה ומשהו שהולך להיות מוכר, נרשמתי. ובאמת הלכתי איתם ולמדתי קצת פחות, אבל התעודה, כבר, כן, זה כאילו היה משהו כבר יותר רשמי, ומשם לאט לאט זה התקדם, זה התגלגל, הוא בעצמו. ברור. כל הכבוד באמת, כי מצידי להשקיע כל כך הרבה שנים ללמוד את התחום, ואני אגיד לך את האמת, כמובן שיש כל מיני סוגים של הרופאים, כי יש רופאים אורתופדים, נכון? רופאים בתחום השיניים, רפואה אסתטית וכל השאר, ולפי מה שאני יודע למשל במדינות של ברית המועצות, אוקיי, מאיפה שאת, כן, נכון. אני, גיאורגיה, אוקיי, וכל השאר, לא כל רופא מרוויח הרבה כסף, אוקיי, לא משלמים שם, כאילו באמת... גם הרבה... בארץ לא כל הרופאים מרוויחים נכון, הרבה למשל, כסף. אני לא רוצה לדבר על אף אחד כמובן וכל השאר הדברים, אבל מצידי אני מעריך את התחום של רפואה הרבה יותר ממה ש... באמת נותנים להם, כי תקשיבי, קודם כל, אני לא מדבר על זה כבר שהם בסוג של מצילים את האנשים. דבר שני, זה שליחות, זה אורח חיים. להיות רופא זה אורח חיים, וזה שליחות אמיתית
כל הזמן, אתה לא מפסיק להיות רופא, גם לא אחרי שעות העבודה שלך, גם שאתה בחוץ עם הילדים, בכל אירוע כזה או אחר, זה לא משנה. אני בטוח כשהייתי רופאת שיניים, היו באים ופותחים את הפה, כל משפחה מגיעה ושואלת. תדעי, כואב לי פה, תסתכלי שם. ברור. אני כבר, באמת. אבל חוץ מזה, זה גם השקעה גדולה. אני יודע שכל הקורסים, כל הלימודים, זה לא עולים גרושים כמובן. חוץ מזה, תמיד צריך לעשות השתלמויות, תמיד צריך ללמוד משהו חדש. כי חוץ מזה שרפואה, אוקיי, התחום שלי גם מאוד קשור לרפואה, אבל לרפואה זה לא תחום מדויק. לכן מתפתחים שם כל הזמן דברים חדשים, תמיד מתקדמים, פה פתאום גילו משהו חדש, פה פתאום חקרו משהו חדש, איזשהו נתונים חדשים, משהו התחלף וזה, וכל הזמן צריך להיות במעקב של זה, ואם אתה באמת רוצה להיות כאילו מוביל בתחום שלך, אתה כל הזמן צריך להיות מקביל עם כל השינויים האלו. נכון. אז מה שאני מתכוון שאנשים לומדים כאילו את כל הגיל הצעיר שלהם, בוא נגיד אפילו אם היית הולכת בגיל 18 לעשות את זה, את מסיימת רק את האוניברסיטה בגיל 23, פלוס חוץ מזה אם אתה עובד בבית חולים וזה, אני יודע שאת עוד שנתיים צריכה לעבוד שם בתור שנה או שנתיים בתור מתמחה. נכון, בתור מתמחה, ורק אז את תוכלי לעבוד כרופא. מתחילה את השלב א'. נכון. רק אז מתחילים את השלב א'. נכון, אז לא יודע, טווח של הזמן. זה המון שנים. המון שנים, ולא יודע, מצידי, לא בכל מקום ולא בכל מדינה, באמת מעריכים את זה ומשלמים סכום בהתאם למקצוע. אתה צודק וזה עצוב מאוד. גם המתמחים עושים משמרות נורא ארוכות, מדברים על זה היום בחדשות, שהם עובדים 26 שעות, זה לא הגיוני, לא אנושי, ויש להם גם משפחות וילדים קטנים, אני לא יודעת איך אפשר לתפקד אחרי 26 שעות, כשחיים של בן אדם אחר עומדים על הפרק. אי אפשר להישאר בפוקוס. נכון. כמו שאתה מתחיל את היום ומסיים את היום. זה גם סטרס נראה לי. בוודאי. כל הזמן, לא לישון מספיק שעות, אולי אפילו קצת מוותרים על החיים שלהם כדי... מוותרים המון. המון, כן, כדי להיות כאילו חזקים וטובים בתחום שלהם. אז כל הכבוד, אני רוצה שקצת ספרי על איפה את עובדת כעיקרון, מה את עושה, על הטיפולים שלך, ושאנחנו נכיר את זה קצת יותר מקרוב. טוב, אז אני עובדת בקליניקה שלי ברמת גן. מעולה. אנחנו נמצאים בקבעים 9, מי שרוצה לרשום לו את הכתובת. נכון. אוקיי. פרסום טוב קטן. פרסום טוב, כן. אז הקליניקה היא בעצם מכלול של כמה דברים. חלק מזה זה הזרקות שאני עושה, אני ועוד רופאה שעובדת אצלי. מעולה. זה כל ההזרקות של בוטוקס וחומצה הילרונית וביוסטימולטורים ומזותרפיות וכו' וכו'. ויש את המחלקה של הלייזר, ששם אנחנו עושים את כל הטיפולים שהם עם טכנולוגיות. זה לא רק לייזר, זה גם טכנולוגיות RF. למיצוג, שיפור האור וכל בעיות הנלוות, כמו פיגמנטציה, נימים, נגעים וכו'. אז זה בעצם שתי המחלקות שיש לנו בקליניקה, ואיתם אנחנו, כן, איתם אנחנו בעצם נותנים מעטפת שהיא יותר גדולה, למטופלת שמגיעה סתם לעצב שפתיים, מתעניינת באפילציה, או לא יודעת, הסרת שיער, או איזה פיגמנט נקודתי שמפריע לה, אנחנו יכולים לטפל בזה בקליניקה שלנו, ולא להפנות אותה לדברים אחרים. כי בארץ זה מאוד נפוץ כשלאנשים יש נטייה לפיגמנטציה, כי כולם, הרוב. כן, כי קודם כל השמש כמובן, ודבר שני, אנחנו בארץ יש המון אנשים שהם פיצפטריק ברוב, גבוה, כן, 3 ומעלה, ולאנשים האלו יש נטייה. אז אם אנחנו עצרנו פה, בואו נדבר קצת על פיגמנטציה. אני בטוח שלאנשים יש שאלה כזאת, איך בכלל ניתן לטפל בפיגמנטציה, ואם ניתן להיפטר ממנה לתמיד. שאלה טובה, והיא לא פשוטה לענות על השאלה הזאת. מכיוון שצריך, כשמטפלים בפיגמנטציה, צריך קודם כל להבין מאיפה היא הגיעה. כי יש פיגמנטציה מולדת ויש סוגים של פיגמנטציה, יש פיגמנטציה שזה צבע עור פיזיולוגי, שהוא כהה בחלק מהמקומות, כמו הפפיים למשל. רואים כזה חלחלות, עפרפרות אתנית, מה שנקרא, כן? ויש פיגמנטציה סולרית, ויש פיגמנטציה שהיא של מבוגרים, ויש פיגמנטציה שהיא הורמונלית שהיא אחרי לידה, ויש
קומביניישן שלהם, כן, שילוב של כל מיני פיגמנטציות, גם יכול להיות טראומה שעשתה איזשהו פיגמנט, חטטים וכו'. אז כשניגשים לטיפול בפיגמנטציה צריך להבין קודם כל מה הסיבה, ולנסות לנטרל את הסיבה שיצרה את הפיגמנט מההתחלה. כמובן שאת ההורמונים אנחנו לא יכולים לסנן או לעצור אותם, זה בעיקרון בעיה אצל נשים. נכון, אבל לפעמים השמש, כן, יש לנו פה דרך לעבוד, יש את כל הסאנבלוקס שניתן להשתמש, וזה אחלה אנטי-אייג'ינג, וזה דסטופני, איך אומרים דסטופני? מונגש לכולם, מונגש מאוד, כן, זה כל אחד, נגיש מאוד. יש את זה בכל הרשתות הפארם, אין היום קוסמטיקה שמייצרת איזשהו קרם שאין להם סאנבלוק, SPF 50 ומעלה. נכון, אנשים פה בכלל מוותרים על המשחות, כל הקרמים של ה-SPF וכל השאר הדברים. יש הרבה שמוותרים, יש הרבה שהולכים למיטת שיזוף וגורמים לעצמם נזקים עתידיים. עכשיו, זה... חושבים רק על יופי. נכון, זה יפה, שיזוף זה יפה, אבל יש אלטרנטיבות, וכדאי להשתמש באלטרנטיבות ולדעת אותן, שיש בהתזה ויש במריחה ויש כל מיני כאלה ואחרים. אני חושבת שקודם כל ה-SPF זה מוריד משמעותית גם פיגמנטציה שהיא פיגמנטציה אחרת, זאת אומרת השימוש ב-SPF, ואם זה משהו טראומטי אז אנחנו ממש מבררים מה הסיבה. כמובן שלייזר זה אחד הפתרונות, אבל זה לא פתרון קסם. פילינגים זה גם נותן פתרון, אבל לא לאנשים שבפיץ פטריק גבוה. וקרמים, מעכב מלנין זה מאוד חשוב למרוח את זה ולעשות את ההכנה של האור לטיפול בפיגמנטציה. אז זאת אומרת שהכי טוב זה לעשות שילוב בין משחות ללייזרים. תמיד. הרי לייזר עושים פעם בחודש, פעם בשבועיים, פעם בשלוש. זה הטיפול שהוא מפרק את המלנין הקיים. מה שיש עכשיו, הכתם, החלק, השכבה העליונה שלו. זה כמו בצל, תחשוב, יש לך מלא שכבות. שכבות, נכון. כדי להגיע לשכבה הלבנה, אנחנו צריכים לקלף קודם כל את השכבה העליונה. ואתה יודע, אני לא צריכה להסביר איך לייזר עובד, ברגע שהוא נתקל בפיגמנט, שם הוא משפיע, שם ההשפעה שלו. פיגמנט זה המטרה כעיקרון, ללייזר. בדיוק, הפיגמנט זה המטרה. כשאנחנו משחררים גל של לייזר, הוא נפגש בפיגמנט הראשון שהוא פוגש. זאת אומרת, שם הוא נספג, בקהות הזאת הוא נספג, ויש תהליך של ההחלמה, כל הפיגמנט עולה למעלה, אם הוא פיגמנט יותר עמוק הוא יורד פנימה לתוך האור, ושם הוא מתפרק. זה תהליך. עכשיו, כדי שהתהליך הזה יקרה כמו שצריך, אנחנו צריכים מספר טיפולים בקליניקה. בגוף שלנו בכלל לא ניתן לשנות כלום ושום דבר בטיפול אחד. אבל מה אתה עושה כדי שברגע שהמטופלת יצאה, פירקנו לה את הפיגמנט בחלק העליון, היא יצאה החוצה, הסתובבה בשמש, קיבלה פיגמנט חדש. אם היא לא קיבלה ממך הביתה לשימוש ביתי, מעכב מלנין, ו-SPF טוב, והיא משתמשת בהם, שזה הדבר השלישי, לא מספיק שיש על המדף, צריך גם להשתמש. אז אם היא לא מקפידה על זה, אתה כאילו עובד על ריק. את יודעת מה הבעיה אצל אנשים? שכעיקרון, עכשיו את אומרת שאת נותנת להם טיפולי בית וכל השאר דברים, הבעיה עם אנשים, לא רק בארץ, בכללי, שהם באים, לא מקשיבים לייעוץ בכלל, לא מקשיבים להנחיות, כלום ושום דבר, זה כמו שמילים שלך נכנסים לאוזן אחד מהאוזן שני, יוצא, באים לטיפול וחושבים שזהו, פה הכל נגמר. אבל לא כולם ככה, ברוך השם, יש לנו מלא הצלחות עם פיגמנטציה, עם טיפול בפיגמנטציה, אפילו מאוד סופר קשה, ששום דבר אחר לא עזר. בפרוטוקול הנכון, זה השילוב הזה של לייזר וטיפול פילינגים, ובאמת חיזוק אפילו ויטמינים, אני אומרת הרבה פעמים, אם יש מחסורים פנימיים ואם הגוף לא בריא, אז יש יותר נטייה שהטיפול יהיה פחות מוצלח. אז צריך קודם כל את הבפנים, ודבר שני זה השימוש הביתי, כי אתה לא יכול ללכת אחרי המטופלת עם הלייזר ולעשות לה כל רגע. זה עבודה משותפת, וזה תהליך. וכאשר המטופלת מגיעה אליי עם בעיה של פיגמנטציה, אני קודם כל מסבירה לה שזה תהליך, זה מין חתונה לתקופה של חצי שנה לפחות, כן, חצי שנה, שאני והיא עובדות למען מטרה אחת. ואם המטופל הוא זה שיכול ולוקח את זה ברצינות, אז מן הסתם הטיפול יהיה מוצלח. נכון.
לצערי, אנשים, דווקא בתחום הלייזרים וכל השאר, לא מבינים שלייזר זה לא כמו ניתוח, אנחנו לא מוחקים את הפיגמנטציה. הסרה של פיגמנטציה זה בכלל תהליך שתלוי בה המון גורמים וכל השאר הדברים, כמובן צריך גם טיפולי בית, זה גם משהו שהולך, בא והולך, ולצערי הרב אנשים לא מבינים, הם תמיד מצפים שהם באים אלייך פעם אחת וזהו, פה הכל נגמר. אין קסמים בעולם, אין נכון. קסמים. הגוף של בן אדם הוא מגיב שונה לכל הטיפולים, אז לכן אנחנו גם, הם צריכים להבין שאנחנו עושים הכל לטובתם. אוקיי? נכון. אנחנו לא עושים קסמים, אבל אנחנו הכל עושים לטובתם, ולא כולם מוכנים לקבל את זה. אני חושב שיש הרבה אנשים שמוותרים על נכון, תהליך. בגלל שהם שומעים שזה תהליך, או שומעים שהם צריכים להקפיד, ואומרים אני לא יודע להקפיד. אז חבל להתחיל משהו שאני לא יכול נכון. להתמיד בו, אבל זה תמיד התמדה, זה 1,000,000%. תמיד עבודה משותפת, ואני אומרת שאני בקליניקה עושה בגג 50% זה בגג, אולי אפילו 30%. כל שאר העבודה זה עבודה של המטופל, לשמור על עצמו. הלייזרים, לא לייזרים שלך, בכלל הטיפולים שלך יכולים להפך להחמיר את המצב של פיגמנטציה? קורה, דווקא אצל המטופלים שלא שומרים על עצמם, נכון. שלא עשו הכנה כמו שצריך, שיוצאים לשמש פתאום אחרי תאריך, יכול לקבל קביעה, או יכול לקבל גם, להתקבל פיגמנט שהוא יותר, נכון. היפרפיגמנטציה, או היפופיגמנטציה. באמת, על טיפול בפיגמנטציה, אנחנו יושבים על ייעוץ, בשביל להתאים את הפרוטוקול, ואצלי בקליניקה אני עושה משהו שהוא לא מוגבל במספר טיפולים, אלא אני אומרת חצי שנה. כל אחד לפי הקצב שלה, נכון. לפי הטכנולוגיה שהיא צריכה, כי יש לי מגוון טכנולוגיות שעובדות על פיגמנטציה, ואנחנו תמיד עובדים איפשהו בבדיקה, האם הטיפול בעוצמות גבוהות, בפחות טיפולים או בעוצמה נמוכה, ביותר טיפולים, מה פה יכול לשחק לטובתנו מבחינת לקבל תוצאה, ואנחנו מבטיחים תוצאה למי שנכנס ועושה את הפרוטוקול, נכון, כי אנחנו עושים את המקסימום בשביל נכון, זה. אבל תמיד צריך להיות בשיתוף פעולה. את לא יכולה לעשות הכל לבד. חד משמעית. זאת אומרת, הלקוח שמגיע אלייך, הוא צריך ממש לעבוד איתך בשיתוף פעולה, להקשיב למה שאת אומרת, לשמור על ההנחיות, ורק כך יהיה חד משמעית, אין פה... אני אומר לך את זה כי הלייזר שאני משתמש, הוא, לפי מה שאנחנו יודעים איתך, הוא די דומה ללייזר שלך. כעיקרון בו גם אפשר לטפל בפיגמנטציה, למה אני לא עושה את זה? כי קודם כל זה באמת צריך לשלב עם חומרים קוסמטולוגיים ורפואיים, אבל חוץ מזה, הלייזרים באמת יכולים להחמיר את המצב של פיגמנטציה, ואני למשל, הטיפולים שלי מבצע אך ורק אם אני יודע שאני יכול לתת 100% הצלחה. ולצערי אני מוגבל בכמה דברים, ובגללם אני כעיקרון לא מבצע את הטיפולים האלו, למרות שהמון אנשים רוצים והמון אנשים מנסים לעשות את זה, ולהפך מחמירים את המצב. תמיד צריך ללכת למומחים שהם באמת מבינים ובאמת יודעים מה הם יכולים לעשות, כי זה סך הכל לקחת אחריות על הלקוח שלכם. יש איזו נקודה כזאת שרציתי להגיד, בנושא הפיגמנטציה. הרבה פעמים אנשים שמגיעים אליי כבר, אני רואה את הפיגמנטציה על הפנים שלהם, ואני שואלת, האם טיפל בפיגמנטציה? אומרים לי, עשיתי כבר הכל, הייתי אצל ההוא, ועשיתי את זה, ועשיתי את זה, ושום דבר לא עזר לי. ואני אומרת, מה, עשיתי טיפולי לייזר? אני אומרת, כן, עשיתי, קוסמטיקאית עשתה לי משהו. איזה לייזר זה היה? מה זה? עשיתי טיפול אחד, לא ראיתי שום שינוי, הפסקתי. זה, האנשים כבר באים סוג של פצועים מקומות אחרים. בדיוק, מהניסיון שלהם עם זה לא היה טוב, והם פחות שמחים. הם פחות רוצים להיכנס לעוד איזשהו תהליך כזה, כי הם ניסו. והם כל הזמן באים סקפטיים. הם סקפטיים. סקפטיים גם לטיפולים שלך. הם באים, אבל הם כל הזמן סקפטיים. כל הזמן שאלות, תמיד רוצים לחפש משהו, איזשהו בעיה וכל השאר הדברים. טוב מאוד שהתחלתי לדבר על זה, כי זה מקרה מאוד נפוץ בתחום שלי. מאוד, כן. כי תקשיבי, זה לא מספיק שבאת עשית טיפול. עם איזה מכשיר עשית? איזה טיפול עשית? מה היה טווח בין טיפול לטיפול? איך שמרת? וכל השאר הדברים. זה לא מספיק שהגעת לטיפול. ונכון שהמטופלים שלך לא יודעים לענות על זה? ממש. הם לא מבינים בזה שום דבר. ואתה מנסה להסביר להם, וזה מאוד קשה. כי כמו שאני אמרתי, הם באים מאוד סקפטיים.
את מבינה? זה מאוד חשוב להתאים, זאת אומרת, את לא יכולה לאכול את המרק עם המזלג. כדי לאכול את המרק את צריכה להשתמש בכפית, ואם ניסית לאכול את המרק עם מזלג, כמובן שלא הצלחת. תעשי הכל כמו שצריך, תוכלי לאכול סך הכל. אני מבין אותך טוב מאוד, לעבוד עם אנשים זה קשה, וגם אנחנו איתך עובדים בתחום היופי, בתחום ביוטי, ולאנשים כשהם מסתכלים על עצמם וכל השאר הדברים, יש להם תמיד איזשהו דאגה, יש תמיד שאלות, יש תמיד סקפטיות, יש תמיד לחץ. אני תמיד, דרך אגב, אני אוהבת לענות על שאלות. למה? כי אני מחנכת את המטופלים שלי, כדי שהבחירה שלהם לגבי כן טיפול כזה או טיפול אחר, או כן לעשות טיפול או לא לעשות טיפול, היא צריכה להיות השכלה, כאילו זה צריך להיות מושכל, החלטה מושכלת לחלוטין, הם צריכים להבין למה אני עושה את זה, ומה ההיגיון שעומד מאחורי כל דבר שאני מציעה להם לעשות. ככה אני יודעת שהבן אדם הבין, חשב על זה, הייתה לו את האופציה לבחור, בין זה לבין זה לבין זה. ובסוף יש לו ערך מכל מה שאת עושה. יש לו ערך ממה שאני עושה, נכון, הטיפול יכול לקחת 3 דקות, אבל ההסבר והייעוץ יכול לקחת 40 דקות כדי להסביר לו, אני אומרת, אפילו לא תעשי, אבל את מבינה עכשיו מה זה יכול לעשות ומה זה לא יכול לעשות. נכון מאוד. גם כדי לא להשלות את המטופלים טיפולים או איזה שהם פנטזיות שהם המציאו לעצמם שהטיפול יכול לעשות ניסים ונפלאות. אני קצת מורידה ציפייה, מסבירה המון, נותנת להם את היכולת לשאול שאלות, אפילו הכי מצחיקות והכי לא במקום, אבל זה מה שנותן להם את הביטחון שהם עשו את הבחירה הנכונה. נכון מאוד. זה אחד הסיבות למה אני כאילו התרשמתי ממך ולמה קראתי לך, כי אנחנו יחסית ממש דומים בסוג ובכלל יחס שלנו לעבודה, כי אני בדיוק ככה, אני לא מחפש אנשים ולא מחפש לקוחות שבאים אליי וכאילו, טוב, אני אנסה גם פה. אני רוצה שלקוח שמגיע אליי הוא יהיה שלם עם מה שהוא בוחר. אם הוא לא בטוח, עדיף שהוא יחשוב ויחזור או שישאל את השאלות, מאשר שהוא לא יהיה בטוח ואחר כך, נכון, זה יהיה קצת גס להגיד, אבל ישגע אותי אחר כך עם כל השאלות האלו בבית. כשלקוח מגיע אליך הוא צריך להיות 100% שלם עם ההחלטה שלו. אחרת למה הוא בא? למה הוא משלם כסף? נכון, הוא צריך להיות שלם ב100%, הוא צריך להעריך, כי בדיוק כמו שאמרת, אנשים כל הזמן מתפלאים למה הטיפול שלי עולה כל כך הרבה כסף, למרות שהטיפול שלי לוקח דקה, 2. אבל חבר'ה, מה עומד אחרי זה? את מבינה? בעיקרון אצלך, שזה 5 שנות לימוד רק באוניברסיטה. אני כבר לא מדבר על השתלמויות, כמה כסף זה עולה וכל השאר הדברים, על המכשור. מכשור לא עולה, לא 5,000 שקל ולא 10,000 שקל. כל מכשיר זה בסביבות המרצדס כזה, הקטנה. נכון, אני, ברוך השם, אבל אם אני אמכור את כל המכשירים שלי, או שלא הייתי קונה, אני הייתי קונה גם את הדירה בשווילה, המכשור הזה, גם את הרכב וכל השאר הדברים. אנשים לא מבינים את זה. הם חושבים שאם עשית טיפול של 2 דקות, אתה צריך לשלם כמו פר שעה עבודה, טוב בוא נגיד מקסימום 50 שקל לשעה וזהו. אני עוקבת אחריך באינסטגרם כמובן ורואה את מה שאתה מעלה, והעלית איזה נושא מאוד מעניין לגבי הלייזרים. שאלת שאלה, האם לייזר ב$100,000 או ב$10,000 עושה את אותה עבודה? זוכר שאלה כזאת, עניתי עליה גם, ירוק, כן, אני מבינה את זה, אבל הרבה מטופלים הם לא יודעים, לייזר זה משהו מאוד מאוד כללי, אוקיי? זה כמו מכונית, אני נוסעת על מכונית, איזה מכונית, אוקיי? יכול להיות שגם כל מכונית יכולה לקחת אותנו מנקודה א' לנקודה ב', וזה יהיה בסדר, אבל זה לא אותו קומפורט, זה לא אותה מהירות, זה לא אותו... נכון מאוד. זה לא אותה חוויה, וגם חשוב מי הנוהג, אוקיי? 1,000,000%. אני תמיד אומר את זה, כי יכול להיות שיש לך למבורגיני, אבל אתה בן אדם שאתמול קיבל את הרישיון שלך, ואתה במרוץ עם בן אדם שסתם לצורך העניין נוסע על מזדה 6, אבל בן אדם עם 20 שנות ניסיון. כמובן שהוא יהיה הרבה יותר יעיל ואפקטיבי במרוץ מאשר בן אדם שרק קיבל את הרישיון שלו. הוא אפילו לא יודע איך להתנהג עם הרכב שלו.
נכון, זה בעייתי, כי יש המון מכשירים היום, שהם מכשירים סינים, קוריאנים, ואין להם איזושהי הצדקה, או העתיקו איזושהי טכנולוגיה בקטנה, ויכולים לעשות המון נזקים. נכון. ומטופלים צריכים להבין שכשהם מגיעים לטפל בלייזר, קודם כל הם צריכים להבין, לשאול את עצמם, האם הלייזר הזה הוא אפקטיבי, האם הוא בטוח, קודם כל בטוח. נכון מאוד. קודם כל בטוח, שהעוצמות שלו אורכי גל שלו אורכי גל וכל שלו השאר מותאמים הדברים. לטיפול, ומי שעושה, מבצע את הטיפול, יודע מה הוא עושה, והוא עבר השתלמויות. לגמרי. יש אבא ואימא מאחורי כל טכנולוגיה. זה לא מה שזה, זה לא סתם לקנות מכשיר ולהביא אותו לקליניקה. צריך מאוד להבין את הטכנולוגיה, גם להרגיש אותה עם הזמן. את יודעת מה הבעיה אצלנו להרגיש. ב-2024? שהמון אנשים אוהבים לקרוא דברים באינטרנט, ולפעמים זה יתרון, ולפעמים זה חיסרון. דוקטור גוגל, כן. כן, ואנשים שקוראים שם משהו, הם כאילו מוגבלים, הם לא רואים כלום, לא ימינה, לא שמאלה, הם רואים רק מה שכתוב, והם לא מבינים שבתחום רפואה וקוסמטולוגיה זה לא ככה. וכל הזמן חושבים שהם יודעים מה אמור לקרוא, איזה מכשיר צריכים להשתמש, איזה אורך גל צריך להשתמש, אבל הם לא מבינים שלא ברור בכלל מי כתב את זה. אם הוא מבין את העניין, לא מבין את העניין, כי את יודעת, עכשיו יש המון אנשים שמשווקים לא רק את המכשירים ואת הטיפולים שלהם, כותבים דברים לא אמיתיים, אך וכדי לשווק, אך וכדי למכור, אוקיי? ואנשים לא מבינים את זה. הם מחפשים, הנה, הם קראו שסתם לצורך העניין, איזה מכשיר את משתמשת להסרת יש פיגמנטציה? לי מכשיר של אלמה לייזר, הרמוני אקסל, זה מכשיר מעולה. אוקיי. בעצם פלטפורמה רצינית שכל ידיד אצלה זה לייזר מסוג אחר. ובוא נגיד, הם קראו לאיזשהו מכשיר אחר, קוונטה סיסטם, אוקיי? בוא נגיד. והם חושבים שרק קוונטה סיסטם יודע לעשות את העבודה. רק קוונטה סיסטם המערכת הכי טובה וכל השאר הדברים, כי ככה היה רשום באינטרנט. אבל זה לא ככה, ככה זה לא עובד. אנחנו לא מתייחסים, ברגע שהמטופל מגיע, אז מסבירים לו. זה חשוב לדעת לעבוד עם הטכנולוגיה שאתה עובד איתה, ובחרת אותה, ולי היה אופציה לבחור כל מיני מכשירים אחרים. אני יודעת מה המכשיר הזה עושה, מה היכולות שלי איתו, איזה עוצמות אני יכולה להגיע איתו, ולהרגיש אותו, ולהביא איתו תוצאות. זה מה שהכי חשוב, בטיחות ותוצאות. נכון מאוד. בואו נעבור לטיפולים הבאים שלך, שנראה לי הם קצת יותר, אפילו יותר נפוצים ויותר אהובים, כעיקרון אצל נשים, שזה טיפולים של בוטוקס כמובן, וטיפולים של חומצה הילרונית. אוקיי. לפי מה שאני יודע, אוקיי, תתקני אותי אם זה לא ככה, כמעט כל בחורה שלישית עושה את הטיפולים האלו. וואי, את האמת, אין לי סטטיסטיקה כזאת, כאילו לא בדקתי כבר מלא זמן מה הסטטיסטיקה, אבל לפי התחושת בטן, כבר כל בחורה מגיל 23 בערך, כבר ניסתה משהו, או רוצה, או חושבת, או בכיוון, הולכת לכיוון. עכשיו, זה בגלל רשתות חברתיות, יש פה איזושהי השפעה שכולם נגררים כל מיני אופנות, כמו שפתיים למשל, או עצמות לחיים, או לסת, כן, פיסול קו הלסת, הרמת גבות, כזה פוקסי אייז, יש כל מיני טרנדים שרצים כל הזמן, ואין מה לעשות, הבנות משאבות לזה. עכשיו, ברגע שהן מגיעות, אנחנו כבר נותנים להם את כמו שאמרתי, ייעוץ מקצועי ומסבירות מה כן אפשר לעשות, מה אי אפשר לעשות. לא כל דבר שרואים באינסטגרם זה בסופו של דבר אמיתי, ואי אפשר להגיע לרמה של פילטר, ללא איפור, ללא פילטר באמת. אז קצת מנסים להרגיע את זה, ובאמת לעשות טיפולים רק שהם נחוצים. בוטוקס זה נחוץ לאנשים שברגע שהם עושים קיבוץ בין הגבות, אני עם בוטוקס אז קשה לראות את זה, שמקפצים בין הגבות ומשחררים, נשאר להם מין כף כזה חרוט על המצח, כאילו בין הגבות, או במצח שמרימים גבות, ואז משחררים, לא, זה חומצה הילרונית, זה השלושת האזורים שאנחנו עושים.
אז אם כל בן אדם יכול לבדוק אצלו בבית, להסתכל במראה, להרים גבות חזק, לשחרר ולראות אם נשאר לו מין פס כזה, שהוא כבר לא בתנועה. אם כן, יש פה סיבה מספיק טובה להתחיל לשמר את האזור מפני המכה של אותם קמטים. כדי לשמור על המצב הקיים איכשהו. מי שכבר כמובן חרוטים לו הקווים, בא ועושה בוטוקס, אבל זה לא מעלים לו את הקווים לא מפעם אחת. זה ברור. זה ברור. עכשיו, לגבי חומצה הילרונית, זה כל מקום ששם אנחנו רוצים לחות, או נפח, או שינוי צורה, שם נשתמש בפילר, שזה או חומצה הילרונית, או פילר על בסיס של קלציום. ספרי קצת מה זה חומצה הילרונית, כי אנשים לא כל כך מבינים את זה. לפי מה שאני יודע, פשוט זה חלקיקים שכעיקרון מושכים לעצמם את המים. אז חומצה הילרונית זה נשמע חומצה כמשהו, איזשהו נוזל חומצי, זה ממש לא ככה. אבל יש לנו בגוף את זה גם ככה, נכון? זה בעצם רב סוכר, זה שרשראות של רב סוכרים שמחוברים ביחד. הגוף שלנו יודע עד גיל מסוים לייצר את זה בכמות גדולה, ולפרק את זה פחות. ועם הגיל, כשהכמות יורדת, כמות הייצור יורדת, והכמות, כאילו, האנזים הזה שמפרק חומצה, נשאר אותו דבר, הם איפשהו מתאזנים, ואז הפירוק הוא כביכול יותר מהיר. אוקיי? זה בעצם הגוף שלנו בנוי כך, שיש חומצה שנוצרת, ומה שמפרק אותה, זה הטבע. עד גיל מסוים יש את האיזון, ואחר כך הוא מתהפך. וכמובן גם אם ניקח עכשיו חומצה הילרונית, למה שלא נשתה אותה בבוקר? נשתה חומצה הילרונית, אבל הגיוני, נכון? חסר לנו משהו, בוא נשתה את זה בבוקר, בכוס חומצה הילרונית ונהיה יפים. אז זה לא עובד ככה, למה? כי אנחנו רוצים את החומצה במקומות מסוימים. איך תסביר לכוס חומצה שעכשיו אני שותה כדי שיתנפחו לי השפתיים? זה לא יקרה. זה מתפזר איפשהו בגוף, זה טוב, זה לא מזיק, לפחות לא מזיק. זאת אומרת, זה לא, לגוף זה בסדר גמור לעשות חומצה הילרונית. זה בסדר גמור, כי חומצה הילרונית נמצאת במפרקים, בכל מיני אזורים אחרים, חשוב שתהיה בכל האזורים. אבל זה לא מספיק לנו אם אנחנו רוצים קצת נפח בשפתיים, או רוצים לפסל את האף, או רוצים להוסיף קצת נפח בעצמות לחיים, או לשנות משהו. אנחנו צריכים את אותה חומצה שעשויה במעבדה, להזריק אותה למקומות מסוימים, כדי ששם תישאר. עכשיו, כדי לשמר את החומצה, ושהיא לא תתפרק על ידי אותו אנזים שאמרנו בהתחלה שיש לנו, החברות למדו לעשות הצלבה מיוחדת, שלכל אחד יש את הפטנט שלה, למה יש כל כך הרבה חומצות? כי לכל אחד יש את הפטנט שלה, איך הם מצליבים את החומצה, כדי לתת לה אורך חיים יותר ארוך בתוך הגוף. מצד שני, שגם תדע להתפרק, ולא תישאר לנו לכל החיים. ברור. אני יודע שיש כל מיני חומרים, יש הרבה חומרים וכל השאר הדברים. זה הצלבות האלה, זה הפטנטים. אבל יש בהם באמת איזשהו שינוי משמעותי, שיש חומרים שמחזיקים קצת יותר זמן, או מתאימים למישהו אחד ולשני לא. כעיקרון, החומצות הן שונות בכמות של חומצה הילרונית, החומר הפעיל, בריכוז שלו. הכי פחות שאני מכירה זה 18 עד 28 מיליגרם של חומצה הילרונית, זה אומר שהחומר יותר סמיך, הוא יותר מרוכז, הכמות חומצה שם הוא גבוה. יש בסמיכות של החומר, זה יכול להיות כמעט נוזלי כזה כמו מים, כמו אלכוג'ל, וזה יכול להיות ממש ג'לי, רגל קרושה או מת כזה חזק, אוקיי? ובין לבין את הסמיכויות השונות שמתאימות לאזורים שונים. בשפתיים לא תשים חומר מאוד סמיך, כמו שמתאים ללסת, כן? זה ברור. צריך לדעת להתאים את זה כמובן. בדיוק, כל רופא יודע להתאים את החברות שהוא עובד איתן, וזה לא משנה כרגע איזה חברה, בכל חברה יש מגוון סמיכויות, שכל סמיכות מתאימה לאזור מסוים, וכל רופא לפי מה שהוא יודע ומכיר ואוהב לעבוד איתו, להגיע לתוצאה. אני יודע שזה ממש כאילו הוריד את העניין של הסיליקון, החומצה הילרונית ממש הורידה מהשוק את העניין של הסיליקון בשפתיים, או שאני טועה. אתה לא טועה, בכלל באופן כללי לגבי סיליקון הוא כבר מלא זמן, מלא שנים ירד מהשימוש באירופה למשל, ועדיין בארץ זה נשאר. אני חשבתי על זה, אני לא בטוחה שמה שאני הולכת להגיד שהוא נכון ואמיתי, ולדעתי בגלל שהיה לנו המון
כל מיני פיגועים וזה, ופגיעות שהן פגיעות בפנים, הרבה טראומות מסוימות, נכון. גם אחרי אולי תאונות דרכים וחס וחלילה, כל את זה מיני אני לא יודע. כאלה, שהבן אדם צריך לעשות איזשהו שתל, שרקמה רכה, או אפילו רקמות קשות, לאורך זמן. אחד שעבר תאונה למשל, כן, ונחרבו לו הפנים. וואו. סיליקון זה משהו שיעבוד קבוע, או לפחות אפשר לתחזק את זה פעם בהרבה שנים, וזה פתרון לאותם אנשים שנפגעו, אוקיי? זה, עוד פעם, זה משהו השערה שלי. בחומצה הילרונית, אותו בן אדם היה צריך לעבור את זה כל הזמן, אז זה גם יקר את הטיפול בו, וגם כל פעם משנה. אני חושבת שזה השימוש היחיד, שהיום אני חושבת שהוא מקובל ומוצדק לשימוש בסיליקון רפואי. שפתיים היום באמת שאין שום צורך לעשות טיפול קבוע. כי סיליקון, אני יודע שהאפשרות היחידה להוציא אותו זה לעשות ניתוח. נכון. וגם אז זה לא מוציא את הכל. וגם אז יש הרבה אבל אני סיכוי. ראיתי המון שפתיים, אוקיי, שאנשים עשו בעבר וכל השאר הדברים שאפילו לא ניתן לתקן. אם למשל חומצה הילרונית, נכון שיש חומרים מיוחדים שמפרקים את הסיליקון. אותו אנזים שקיים לנו בגוף, פשוט מזריקים את אותו אנזים נקודתית וזה מתפרק. והוא כאילו מפרק אותו, נכון. ואחר כך את יכולה או לשנות או לעשות צורה מחדש. נכון. בסיליקון זה פשוט מאוד בלתי אפשרי. נכון. בסיליקון את צריכה לעשות כמו ניתוח כזה, ניתוח. להוציא, ואז בטח זה משאיר איזשהו סימנים, וכל השאר הדברים, זה משהו יכולים שגם לקרות לא הרבה סיבוכים נראה כל כך נכון, שעכשיו כמובן טכנולוגיות קצת השתפרו, שסליחה שאני אומר בטוח בפלסטיקה, כשעושים את למשל חזה, כבר לא עושים כמו שהיו עושים בעבר. כמובן, אבל עדיין הרפואה שפתיים, מתקדמת. אני חושב ששם זה משהו שטוב מאוד שירד עניין, ובאמת נגיד לבנות שאם הן לא אהבו את השפתיים, או שהלכו למקום אחר ושם לא אהבו את השפתיים, את יכולה לתקן להם את המצב כמובן. נכון. אוקיי? אני יכולה לנסות, כן. צריכות לדעת את זה ולהבין את זה, כי יש בנות שחושבים בטוח שהם זהו, נתקעו עם זה וככה לכל החיים. לא, הם כמובן יכולים להגיע אליהם. חומצה הילרונית זה חומר שיש לו אנטידוט. אנחנו יכולים עוד פעם, זה לא, ככה אני אומרת, זה לא מדידה של חולצה בחנות. בוא נשים חולצה, לא אהבתי, בוא נחזיר. זה לא עובד בשיטה הזאת. כדאי לעשות את ההחלטה המושכלת, ללכת לרופא מקצועי שאת העבודות שלו אתם אוהבים, לעשות טיפול. אבל אם קרה ואתם לא מרוצים מהתוצאה, אז ניתן להעמיס את זה, אוקיי? לא לכל אחת שהיא לא אוהבת, אני מעמיסה, כי גם השימוש בחומר המסע הוא לא הכי בריא והכי טוב. אוקיי, חשבתי שזה לא משהו שיכול להזיק. יש התוויות נגד גם לפעמים. השימוש בו לא הכי בריא. עכשיו, זה דבר ראשון. דבר שני, מי שכבר באמת עשתה סיליקון, שלא תנסה לעשות לתיקונים עם חומצה הילרונית, זה כבר באמת לכל החיים. זה כמו אצלך, קעקוע. צריך לחשוב פעמיים לפני שעושים איזשהו שינוי בגוף. בין אם זה קעקוע שניתן להוריד, אבל זה כרוך בהרבה כאבים והרבה מפגשים, ואתה יכול לספר על זה יותר ממני, אני בטוחה. חוץ מזה, את גם בחורה מנוסה, את כבר עברת אני מנוסה טיפולים, אני הסרתי מאוד. לה גבות, שמקווה נכון. מאוד שזה היה סביר, ואת היית מרוצה מהתוצאה כמובן. תראה, זה כאב, אבל לכמה שניות, אז זה באמת נסבל, אני מכאיבה כנראה הרבה יותר למטופליי. נכון, למרות שאת יודעת, אנשים באים אליי ואומרים שזה דבר הכי כואב בחיים. ואני בטוח שלא, אני בעצמי לא עשיתי בוטוקס, למרות את בטח מסתכלת על מצח. לא, מצח שלך מעולה. הוא עדיין בסדר, למרות שאשתי כל הזמן שולחת אותי לעשות, היא כל הזמן אומרת לי, תכתוב לויטה, בהמשך, כרגע אני חושב אני בסדר. יש לנו עוד הרבה שנים לפנינו. נכון, בעזרת השם. אבל כעיקרון, אנשים באמת עוברים שזה טיפול הכי כואב בחיים, ואני ראיתי, אני מדי פעם לוקח את אשתי לטיפולים האלו וכל השאר הדברים, אני רואה את זה, ואני בטוח ב100% שזה שטויות. אני חושב שהטיפולים שלך, כמובן הם סבירים לגמרי, ואת גם יכולה להלחש לפי מה שאני יודע. כי למשל אני לא משתמש בהלחוש בטיפולים שלי, אבל כעיקרון אני חושב שזה לא נכון. הטיפול שלי הוא בטוח לא כואב יותר מאשר לעשות בוטוקס או חומצה הילרונית. באמת שהטיפולים היום הם כלילים, המחטים מאוד קטנות, החומר הלחוש מאוד חזק, לכן אין שום בעיה. אף מטופל לא ברח לי באמצע הטיפול, ואני 13 שנים בתחום,
ברוך השם, ראיתי כבר מספיק אנשים, זה כמה אלפים טובים, אף אחד לא ברח. אמרתי, פעם הבאה שמישהו בורח, אני שמה את התמונה שלו, ככה, כמו התמונה של ענת בגדול, זה הראשון. אני חושב שדווקא אנשים גם מעריכים את הטיפולים שלך קצת יותר מהטיפולים שלי. אני חושב שאנשים מוכנים לסבול את כמה שניות של הסבל אצלך, כי למשל שפתיים יפות, או סתם לצורך העניין, לא יודע, בוטוקס, זה טיפול שהרבה יותר חשוב להן, מאשר טיפול של הסרת טיפול קבוע. לכן אני חושב שהן מוכנות לוותר על הכאב הזה, לא לוותר יותר נכון על הכאב הזה. לסבול אותו. נכון. תראה, אין דבר עומד בפני הרצון. כשאתה רוצה משהו, אתה יודע, אתה הולך ככה. מי שכבר באמת מושכלת ומבינה שזה מה שהיא רוצה, וזה מה שיכול לעשות לה טוב ויפה, ולתת לה תחושה טובה לפרק זמן שהוא יחסית ארוך. שפתיים אפשר ללכת איתם 1.5 שנה בכיף, אז זה לא משהו שהוא בלתי נסבל פעם בשנה, ולעשות איזשהו טיפול קצת כואב לכמה דקות, לא נורא. אנחנו נשים, אנחנו יולדות. נכון. זה לא כזה. אז בוא נדבר קצת על משהו אחר שהוא קצת משותף לתחום שלי, הנושא של שהבנות בזמן האחרון נראה לי יותר בגלל שהם באים למומחיות לא כל כך מקצועיות ושרוצות להרוויח פה ועכשיו ומוכנות לעשות הכל, העיקר להרוויח את הכסף. מה את חושבת על העניין שבנות מנסות להגדיל את הקו מתאר של השפתיים באמצעות איפור קבוע? כי מצידי זה משהו שלא הגיוני. תראה, פעם כנראה שלא היה ברירה. לא, התחום של רפואה אסתטית לא היה כזה פופולרי וכזה מפותח בארץ, שבאמת זה נגיש היום לכל כך הרבה אנשים. ולא ראו פתרון אחר לשפתיים שהן דקות. אז עשו את הטעות הזאת אז. היו עוברים באמת מעל המיתר של השפתיים, ומנסים לעשות את זה עם תוכן. פעם זה גם לא היה את שיטת הקברל של ענת, זה היה יותר תוכן כזה שחור כזה, זה היה מזעזע. ועדיין אני פוגשת אנשים שפתאום אחרי כמה זמן מופיע להם הפיגמנט הזה, זה לא נראה טוב כמובן שאני מפנה אותם לסמה קוסם, להסרה, לפני שאני עושה להם מילוי בשפתיים. אבל זה היה קטסטרופה. קטסטרופה. זה היה קטסטרופה, זה גם לא נראה יפה, כאילו, ממש רואים, זה כמו, סליחה שאני אומר, כמו ליצנים שמצערים את זה, עושים את תראה, זה בסך הכל אנשים שחשבו שזה הולך להיות יפה, ואני באמת, יש לי המון חמלה לאנשים שעשו את הטעות הזאת, גם עם סיליקון וגם עם האיפור קבוע לא מוצלח. בסך הכל הם באו למישהו שהבטיח להם, שנתן להם את התחושה שזה יהיה להם יפה, וכנראה שזה מההתרשמות שלהם, נכון. הם קיבלו את הדפקט הזה, שאי אפשר להאשים את הבן אדם, זה כנראה מישהו לא מקצועי עבד איתה. זה בדיוק מה שרציתי להגיד, שלקוחות כמעט אף פעם לא אשמות. אוקיי? כי תכלס הן לא מומחיות, הן לא צריכות לדעת כלום ושום דבר, כשהן באות לטיפול, הן חייבות לסמוך על האיש מקצוע. איש מקצוע. אז כמובן, ברגע שהאיש מקצוע אומר להם שזה כן אפשר לעשות, הן כמעט עם עיניים עצומות סומכות עליו, ובסופו של דבר משלמות ביוקר בגלל הדבר הזה. זה בעיה לא רק אצלנו בארץ, אבל אצלנו זה מאוד נפוץ לצערי הרב, שפשוט מאוד מוכנים להגיד הכל כדי לקוח ישלם להם וכל השאר הדברים. אז כעיקרון את השפתיים האלו את כבר לא יכולה לתקן, נכון? זה כמובן צריך קודם כל להסיר. או קודם כל מסירים. לי נורא קשה לעבוד על מיתר של השפתיים הטבעיות, כי אני באמת בשיטה שאני עובדת היום לגבי מילוי שפתיים, זה שיטת הפפיון, שיטה רוסית, זה כל אחד שקורא את זה בשם אחר, אבל זה סך הכל האנשים צריכים להבין שזה שיטת ניסיון של שנים. לקחתי מהשיטה הזאת, למדתי את זה, למדתי פה שם, שילפתי ביניהם, ואני פיתחתי משהו שהוא כנראה שלי, עם טאץ' האישי שלי, אני לא אומרת שזה שיטה שלי, כי לא רשמתי על זה פטנט, כן, לא יכולה להגיד שזה שיטה שלי, אבל זה המון שיטות שאני יודעת להתאים את זה לשפתיים. אוקיי? עכשיו, השוני בין מה שהיה פעם להיום,
זה שאנחנו עובדים אך ורק בתוך שפה אדומה. לא עוברים את הקו, אוקיי? לא עוברים את קו המתאר. לקו הלבן הזה שיש את מסביב לשפתיים, לא מגיעים אליו. וכנ"ל באיפור קבוע, אני שמחה מאוד שזה כל מאסטרית איפור קבוע שמבינה את העבודה, והיא באמת מאסטרית יודעת לא לעבור את הקו הזה, ולא לנסות להגדיל שפתיים על ידי העברה של הקו. ואנחנו עכשיו, למרות שעושים את כל הטיפולים האלו, עדיין יותר טרנדי, זה הכל לעשות בצורה טבעית. הכי טבעית שאפשר. הכי טבעית שאפשר, שלא כמו פעם, כשהיו עושים את הגבות דקות השחורות האלו, איפור קבוע לכל החיים, אלא אפילו כשעושים את השפתיים וכל השאר, מנסים לעשות, למרות שהם מגדלים, כמובן, חומצה היאלורונית זה לא משהו ממש טבעי, אבל כעיקרון מנסים לעשות את זה בצורה הכי טבעית, כדי שאנשים כמעט ולא יוכלו לזהות ולהבדיל האם עשוי או לא עשוי. נכון, נכון, זה המטרה. כמובן שיש לפי בקשות גם, יש בקשות של לשפתיים אקסטרים וכזה וכזה, וגם בטח בצבעים זה קורה. מי שבוחר את הדרך הזאת זה בסדר, אני לא שופטת אותו, אבל כמובן ברגע שעוברים את הקווים זה כבר יותר קשה לי בתור רופאה אחר כך להגיע לסימטריה, אני לא רואה את השפתיים, אני רואה איזה שהם קווים, אז קשה לי לבחור למה להתייחס, למתאר הטבעי או לקו שציירו אותו, ואז תמיד זה יצא לא סימטרי במדויק, וצריך אולי תיקונים, וזה, אני פחות אוהבת לעבוד עם שפתיים כאלה, אני אומרת האמת בתור רופאה, מעדיפה לעבוד על נקי. הפיעה לי שאלה עכשיו ממה שאמרת, האם את מסכימה לעשות ללקוחות מה שהם רוצים, או שכמובן יש איזשהו גבולות, או את להפך מנסה כאילו להסביר להם שזה לא משהו שהגיוני, כי אני בטוח שיש אנשים שבאים ואומרים, אני רוצה פה מזרק 3 מיליליטר בשפתיים. לא 3 מיליליטר לא מבקשים, אבל כן, יש קצת, יש את הבקשות של המטופלים, כמובן שאני מסבירה לפי דעתי האישית, האם זה טוב או לא טוב, האם זה ניתן או לא ניתן, ותמיד מביעה את הדעה שלי בנושא של אסתטיקה ובנושא של סימטריה ומה כדאי ומה לא. וכן, מנסה גם להגשים את החלומות שלהם בגבול הטעם הטוב. כמובן שיותר ממזרק אחד, אני אף פעם לא מזריקה על השפתיים בפעם אחת, נותנת כמה חודשים בין טיפול לטיפול, כדי לראות האם יש צורך, אם כן, אולי חצי מזרק תוספת, משהו בקטנה, כדי לא, אני לא אוהבת שמסתובבים ליצנים ברחוב, ככה, לא רוצה שגם השם שלי יהיה בפה של עבודות לא אסתטיות, לפי טעמי האישית. היום ברוך השם אני במקום שלי יכולה לבחור גם את המטופלים למי כן לעשות ולמי לא לעשות, מהסיבות כאילו מה שאני אוהבת. ברור, ויש משפט כזה שלקוח תמיד צודק, זה אפשר להגיד שנכון, אבל בכל זאת לפעמים לקוח בעצמו לא יודע מה הוא רוצה. נכון. הוא חושב שהוא יודע, אבל הוא לא באמת יודע. ואני חושב שלקוחות הם בכל זאת תמיד צריכים קצת לחשוב לפני שהם עושים, כדי אחר כך לא לעשות עבודה פעמיים, או שלהפך לא לעשות חס וחלילה משהו כזה שכבר בלתי הפיך. כי למשל בזה כמובן זה לא בלתי הפיך, ועכשיו יש מעט דברים בלתי הפיכים, אבל בכל זאת. אז בוא נסכם, זאת אומרת ששפתיים כאלו כמובן לא מגדילים בצורה כזאת, באים להסיר את זה, וכמובן לאחר מכן באים כבר לטפל וכל השאר הדברים, ואפשר לטפל, נכון, בוא נדבר על זה שבכלל חומצה היאלורונית משפיעה ללייזר, או שלייזר משפיע לחומצה היאלורונית, או שזה בכלל לא קשור אחד לשני. לייזר משפיע על חומצה היאלורונית, זאת אומרת, אם עשינו עכשיו שפתיים, הלייזר, החום שלו יכול לעזור לפירוק של חומצה היאלורונית, כי מחום היא מתפרקת. עכשיו, האם זה מאוד משמעותי? לא יודעת להגיד, כי לא עשו על זה ניסוי, לא באמת בדקו את זה. האם מישהי שעשתה חומצה ואותה מישהי לא עשתה חומצה, צריך לבדוק את זה. זה באמת איזשהו מחקר שצריך להיות על מספר אנשים, אבל אנחנו יודעים שחום עוזר לפירוק של חומצה היאלורונית. אז מי שרוצה לעשות איפור
10 טיפול קבוע. קודם כל צריכה לעשות 10, ואז לבוא לעשות את החומצה ההילרונית, ולא לפחד שירד לחומצה מהר יותר מאשר בלי. אני כמובן גם, עכשיו יש המון חקירות, אבל כעיקרון את זה ממוקד לא חקרו. אבל אנחנו יודעים כמובן, כעיקרון אבל אני גם יודע שחומצה הילרונית, כמה זמן לתפיסת החומצה הילרונית לוקחת עד שהיא ממש מתפוגגת, כן, נתפסת. שאלה טובה, תלוי איזה חומצה, מה הצלבה שלה ובאיזה גוף זה. זאת אומרת, יש פה כמה מספר פרמטרים. שבוע, שבועיים. לא, כמה זמן בכלל יורד חומצה הילרונית? לא יורד. כמה מתיישב? כמה זמן זה מתיישב? החלמה אחרי טיפול. אוקיי, ועכשיו הבנתי את השאלה. אז החלמה אחרי טיפול בערך לוקחת שבועיים. פלוס מינוס שונה מאדם לאדם. אנחנו עושים את ההזרקה, יש שטפי דם, נפיחות וכולי, כמו באיפור קבוע, זה פחות או יותר על אותו כיוון. יכולים עוד להיות שינויים, גם בצקתיות הזאת שמנפחת השפתיים מעבר למצופה, מעבר למה שזה יהיה בתוצאה הסופית. עד שבועיים אנחנו יודעים שזה כמעט פיקס. ואם אנחנו עושים את הלייזר לאחר שבועיים למשל, אני לא חושב שאמור להיות איזשהו שינוי משמעותי, כי תגובה הספטית כבר יורדת. לא, זה לא הסיבה שאנחנו לא ממליצים. אני ממליצה קודם לעשות הסרה של איפור קבוע או לייזר, ואז לעשות החומצה, בגלל ההתפרקות של חומר. בכללי בכל זאת יכול להתפרק. כן, החומר עצמו של חומצה מחום מתפרק. בין אם זה לייזר, סאונה, שמש, או חימום, או כל... זאת אומרת, את כל החימום, גם שמש וכל השאר הדברים יכולים להשפיע. נכון, גם מכשור ביתי כזה, או משהו שמחמם, רצוי לא לעשות. עכשיו, להגיד לך אם זה יחזיק חצי שנה בגלל שזה יתפרק, או שנה, או זה, אי אפשר, אנחנו לא יכולים לדעת. לא יכולים לדעת, יכול להיות שזה פרק זמן של שבועיים. אבל זה המלצה, לא איסור. זאת אומרת, אין איסור, זה המלצה. כי אני לפי מה שאני יודע, וכל מה שניסיתי, כעיקרון אין הבדל משמעותי. אחרי שלמשל... עוד פעם, אתה לא עושה את זה בשפה עצמה, איפה שהחומצה, אתה עושה במסביב, וההשפעה היא מאוד קצרה, החימום הוא פה כמה שניות. אבל חידשתי לעצמי גם... זה כזה בקטנה, עוד פעם, החומצה וכל טיפול אסתטי לא אמור לנהל לנו את החיים. יש לי מטופלות שואלות אותי, האם אחרי חומצה שעשיתי בלחיים, אסור לי לשכב על הצד בלילה. אבל אין לך שליטה על זה, זה יכול להשפיע, אבל אין לך שליטה. אני לא רוצה שהחומצה תנהל אותך, לא תשתי כל הלילה בשביל להיות ככה ישר על המיטה, כדי לא להזיז את החומצה. חומצה לא תזוז, ותשני כמו שצריך, והכל בסדר, תהי יפה, הכל טוב. אז מקסימום שבועיים פחות היא תחזיק לך, חודש פחות זה יחזיק לך. הפלוס מינוס הזה הוא לא רלוונטי לחיים עצמם. תחיו את החיים, זה לא מנהל אותנו, אוקיי? בוא נעבור כבר לבוטוקס, אוקיי? ספרי מה זה בוטוקס, איך הוא עובד, באיזה אזורים אנחנו יכולים לעשות את זה, ואחר כך קצת נשתף את זה לתחום שלי. אוקיי, אז הבוטוקס... אני לא יודעת, כנראה שכולם יודעים את זה, ככה זה נדמה לי שזה חומר שהוא משתק שריר. זה בעצם מופק מחיידקים, מקלוסטרידיום בוטולינום, לא חשוב, זה מונחים רפואיים שאנשים לא חייבים לדעת, אבל זה חומר בעצם שאנחנו מזריקים אותו, זה תרופה. זה תרופת מרשם, שזה יהיה ברור. כמובן, רק רופאים יכולים לעשות את זה. כן, אבל זה תרופת מרשם, זה לא תכשיר. חומצה הילרונית זה תכשיר רפואי. פה זה תרופה, ממש תרופה, משתמשים בה בנוירולוגיה, רפואת עיניים, רפואת ילדים, כל מיני דרכים אחרות. אז בטח יש איזשהו התוויות נגד לטיפול הזה. יש התוויות נגד, יש התוויות לטיפול, ובגלל שזה תרופה, יש לו השפעה ומינונים מאוד מאוד מדויקים. זה לא בואי תשימי לי יותר, יהיה יותר טוב. לפעמים היותר הוא נותן דווקא, עושה יותר גרוע, אפקט הפוך. אז צריך שרופא שמטפל עם בוטוקס יהיה מאוד מדויק, יעבוד לפי סכמות, לפי ניסיון והידע שלו, הוא יודע לדייק את ההזרקה בצורה כזו, שזה משפיע בדיוק על אותה נקודה שאותה רוצים להשפיע. עכשיו, בוטוקס לא משפיע מיידית. לאחר ההזרקה אין כלום, אין שום דבר, שום תוצאה. זה לוקח בערך שבוע, 10 ימים, עד שזה מתקבע על השרירים.
השרירים מפסיקים לפעול בחלק מהמקום, וחלק מהמקומות ממשיכים לפעול, ואז אנחנו מקבלים את הרמה של הגבות, שחרור פה של האזור הכועס הזה, ובצידי עיניים, כל הקווים האלה, הקמטוטים. יש המון שימושים לזה, יש עוד אזורים לטיפול בבוטוקס שפחות פופולריים, אבל זה עיקרי. עכשיו, הטווח שההשפעה שלו זה בין 3-6 חודשים במקסימום. לכל בן אדם כל כמובן בן אדם זה אינדיבידואלי, שונה. מאוד תלוי בגיל גם. פעמים ראשונות זה הפעמים הארוכות ביותר. נכון. אחר כך חזקים עד הזמן שגוף מתרגל. מתקצר, בדיוק. וצריך לקחת פרק זמן בין שימוש בתרופה, לפחות 3-4 חודשים, זה המינימום, ורק אחר כך לחדש. הבנתי, זאת אומרת, אי אפשר לחדש את זה מיד אחרי לא, אפשר, עושים ביקורת לאחר שבועיים, כדי באמת לראות, כי גם הרופא וגם המטופל יכול לראות איפה זה נתפס. ואז אני יודעת עוד יותר לדייק את השריר שבו צריך את התוספת של בוטוקס או חיזוק של אותו שריר. אני בדרך כלל עושה את זה רק אחרי שבועיים, ואחר כך זהו. אוקיי. אני יודע שכעיקרון זה טיפול קצת יותר מסוכן מאשר חומצה הילרונית, כשיש פה גם תופעות לוואי, למשל כשעושים טיפול לא נכון, למשל כאילו האזור של הגבות יכולות ליפול, כי שרירים פחות טונוס, נכון? כן, נכון. וכל השאר הדברים. אז זה משהו, הטיפול הזה ממש מחייב לדיוק, ודורש נכון. דיוק כמובן, וכל השאר הדברים. עכשיו, כעיקרון אנחנו יודעים שזה משהו שקשור לשרירים, וכמובן האזור של הגדרת בוטוקס הוא ממש שונה מאשר האזור שהלייזר משפיע. ברגע שאנחנו למשל רוצים להסיר את הגבות. נכון. כי האזור איפה שנמצא הפיגמנט זה אזור של הדרמי, שהוא ממש לא מגיע לאזור של לא, הבוטוקס. בוטוקס הם מזריקים לתוך השרירים, זאת נכון. אומרת בתוך שריר, שריר זה שכבה מאוד עמוקה, נכון. יחסית, כן? בשכבות כן, העור, זה שריר זה עמוק. אין קשר בין הדברים, בוטוקס בין בוטוקס להסרה בלייזר או... אבל אני בכל זאת, אני יודע שגם בטיפולים האלו, אנחנו יודעים כמובן שחום זה גם לא משהו שמשפיע טוב לבוטוקס, והשבוע בכל זאת הראשון עדיף לא לעשות טיפולים של לייזר כדי לא לחמם את האזור ולא לגרום נכון, אבל זה רק שבוע קטן, נכון. זה לא... כי הטיפולים שלי זה גם משהו שמזרז את הזרימת דם, נכון. וכמובן ככה בוטוקס יכול, כמובן ששום דבר נוראי לא יקרה בכל זאת, אפילו אם יום למחרת עושים לעשות. אני ממליצה 24 שעות לא לעשות שום דבר שהוא אוקיי. חריג, אוקיי? 24 שעות. זה ברור. אבל אחרי זה עוד כמה ימים לקחת פרק זמן לבטיחות בלבד, לא באמת שיש משהו שלפחד ממנו, אבל בשביל להוריד תגובה אספטית הזאת. תגובה בין שתי דברים, אני תמיד אומרת תפרידו. אם אתה עושה היום שיניים, אל תעשה מחר נכון, שפתיים. נכון. כי אם יש איזושהי תופעת לוואי, שיכולה להיות אלרגיה למשהו, התנפחות פתאום, אנחנו לא נדע אם זה מהשיניים או זה או מהלייזר או מהבוטוקס. בואו נפריד דברים, לא חייבים את הכל בבת אחת, אנחנו לא במרוץ של החיים, צריך לתכנן דברים כאלה. ואנחנו לא חיים יום אחרון, לא חיים יום אחרון בדיוק, כמובן. זה לא יום אחרון בחיינו, נכון. לא מתחתנים למחרת, אתה תמיד יודע את הדברים האלה מראש, אז כדאי לתכנן. היום אני עושה בוטוקס. נכון. למשל מטופלות הדתיות שלי, איך הן יודעות מתי הן עושות בוטוקס? ראש השנה ופסח, אצלהם זה ברור, כאילו, זה לפני זה ולפני זה הם עושים. בין לבין שיש איזשהו אירוע חשוב. אז זה מאוד מסודר מבחינת הלוז, איפה אתה עושה את כל דבר כזה או אחר. עכשיו אני אשאל אותך שאלה, למשל הסרת קעקועים, מה עם שמש בקיץ, זה בסדר? תראי, מה עם חשיפה? לגבי שמש, כעיקרון בהסרת קעקועים, אנחנו כבר דיברנו על הפיגמנטולוגיה, סליחה, על הפיגמנטציות, כן. אוקיי, על היפו והיפר פיגמנטציה. בהסרות קעקועים אין איסור לא להשתזף. זאת אומרת, זה לא אומר שעכשיו בכל תהליך של הסרה את לא יכולה לצאת החוצה, בעיקרון במדינה שלנו, 8 חודשים מתוך 12, כל הזמן קיץ. וברוך השם. ברוך השם, כן, וים וכל השאר הדברים.
אין איסור להשתזף, אבל כן יש איסור לשזף את המקום העשרה לפחות שבועיים הקרובים, כי את יודעת זה הכי אגרסיבי, יש אורכי גל למשל 532 שיכולים כן לפגוע במלנין של בן אדם, וכדי לא להחמיר את המצב, לא באמת לגרום לפיגמנטציה, כי פיגמנטציה זה כמו שאמרת מקודם, זה כעיקרון טראומטי לאזור. כי גוף מפריש יותר מלנין וכל השאר דברים, כמובן השבועיים הראשונים אני אומר לכולם לא לשזף את אזור, ולאחר מכן את יכולה להשתזף חופשי, אבל עד הטיפול הבא, ממש שבוע הקרוב לטיפול או שבועיים אפילו, לא לשזף, כי אנשים פשוט מאוד מדי פעם יכולים להשתזף, לגרום לשריפה, זאת אומרת להישרף, קביעה, ואחר כך אני מוסיף את החום, וזה פשוט מאוד, הכל מתגלגל, ובסופו של דבר החמרה אחת גדולה. לכן כמובן פה גם עדיף לא להשפיע לאזור עם החום, זה באמת קשור לא רק לשיזוף, זה קשור גם למקלחת חמה, אמבטיה וכל השאר הדברים, סאונה חמם, כמו למשל לאחר טיפולים שלי, גם של פיגמנטציה, גם של חומצה היאלורונית וגם של בוטוקס. כמה ימים הראשונים אנחנו לא מחממים את הגוף כדי לא לגרום להחמרה של המצב או של פירוק של החומרים. הפרדה. הגענו למסקנה שזה הפרדה בין טיפולים. עשית היום, לא יודעת, לייזר, רק עוד שבוע תקחי ותעשי איזשהו טיפול אחר. נכון מאוד. באותו יום של בוטוקס לא צובעים שיער, כי אם פתאום יש איזו אלרגיה, אנחנו לא יודעים מאיפה, במה לטפל. נכון. זה יכול מאוד מאוד לבלבל. אז עוד דבר חשוב, מה עם אנשים עם הרפס, או אנשים שקצת מצוננים וכולים? הרפס זה, את יודעת שהרפס זה וירוס, אוקיי? כעיקרון שיכול לשבת בגוף של בן אדם, ועד שאין לנו איזשהו טריגר מסוים שמפעיל את העניין של התפזרות הפצע חום, הפצע חום יכולה לשבת בפנים ולהיות בשקט. מה יכול להיות הטריגר? אותו טראומה, למשל כשעושים את הבוטוקס, אני לא יודע אם זה קורה בזמן חומצה היאלורונית, כשאת מדי פעם מופיע הרפיס? יכול להופיע, הרפס כן. יופי, אז אותה עניין, אותה מחט, סתם לצורך העניין, באיפור קבוע, עושים איפור קבוע, יכולה להופיע פצע חום. את עושה את הטיפול של הסרת איפור קבוע, נכון שזה לא משאיר פצעים, זה לא עושה דקירה וכל השאר הדברים, אבל זה בכל זאת משפיע לאזור דרמלי של השפתיים, אז כן, כמובן זה יכול לגרום... כל גירוי בעצם, כל גירוי של אותו אזור, פצע יכול לעורר את ההרפס. אבל אם בן אדם מצונן... שאלה, סליחה שקטעתי אותך. אם יש הרפס היום אצל בחורה בשפתיים, והיא באה לעשות הסרה של איפור קבוע בגבות, אתה יכול לקבל אותה? כעיקרון כן, זה לא קשור, כי את יודעת, אם זה למשל יצא לך בשפתיים, כמו למשל סתם לצורך העניין, סיבוריה, אוקיי? אם אתה לא משפיע כעיקרון לאזור עצמו, זה פחות קשור, אבל זה בכל זאת כן יכול להיות טריגר לכל הגוף, כי זה עניין של הסטרס וכל השאר הדברים. אני מעדיף לעבוד עם אנשים בריאים, שלא כואב לו כלום היום, לא שורף לו כלום היום. תודה רבה. וכל השאר הדברים, כן, אבל כעיקרון, אני לא הייתי אומר שיש איזושהי בעיה לעשות לבן אדם הסרה של איפור קבוע בגבות, אם יש לו הרפיס. אבל סתם לצורך העניין, שאלת אותי אם בן אדם הוא מצונן, אם למשל יש לו חום, אוקיי? חום, אני מתכוון יותר מ-36.6, למשל 37, 38, הגוף חם. אני עושה את כל הנתונים, את כל ההגדרות במכשיר לפי החום נורמלי של הגוף של בן אדם, אני לא יכול לקחת הכל בחשבון, כי אני לא יודע, פתאום הגיע בן אדם אליי, אני לא מודד לו חום. אוקיי? סתם לצורך העניין. כמו שעשינו בקורונה. נכון, ברוך השם אנחנו כבר עברנו את העניין הזה, אבל כשבן אדם מגיע ויש לו חום והוא לא הודיע וכל השאר דברים, למרות שכמובן בטופס הצהרת בריאות יש שאלה כזאת, אבל כן יכולה להופיע תופעת לוואי, כי אני פשוט מאוד יכול לגרום לחום יותר מדי חזק באזור הזה, וכן יכול להזיק. לכן פה מאוד חשוב להיות מדויק, לדעת את העבודה שלכם, לדעת את כל ההתוויות נגד, את כל העניינים, מותר, אסור וכל, למרות שכמו שאמרתי, תחום רפואה זה לא תחום מדויק.
אבל עדיין אנחנו כמובן, רוצים לטפל כמה באנשים שיותר, בריאים, מיליון. כאלה שמרגישים טוב, מיליון. שישנו טוב, אכלו טוב, מגיעים לאיזשהו טיפול שיש לו גם זמן החלמה מסוים, שצריך לקחת אותו בחשבון, אז לבוא בריאים. נכון פשוט מאוד. מאוד, לא צריך אז לערבב. בואו נסכם את העניין של הבוטוקס, זאת אומרת אין קשר בין בוטוקס להסרה, אבל בכל זאת עדיף לקחת איזשהו שבוע ראשון לפחות, נכון, לא לעשות. קצר, כדי שבכל זאת, אפילו אם יהיה איזשהו השפעה, זה לא יהיה חמור כמובן, תסכימי איתי אין שום בעיה, אין שום דבר נוראי לא יקרה, בן אדם לא ילך למות, חס וחלילה וכל השאר. לא, אבל צריך להפריד. אבל כן, שאנחנו פשוט מאוד לא ניקח סיכונים, בדיוק. כמו שאומרים. מעולה, זה מעולה. איזה כיף שאתה מבין אותי, איזה כיף. ברור. בואו נדבר על עניין אחרון, אוקיי? שאני רוצה לדבר על עניין של מדיה וכל השאר הדברים, כמה זה חשוב לפרסם את עצמנו עכשיו בשוק, כי כמובן יש לנו הרבה מתחרים, וכל העניין שעכשיו בשנת 2024, כשמדיה מאוד חזקה וכל השאר הדברים, אנחנו צריכים להבין שלא מספיק להיות טוב בתחום. אתה יכול להיות הכי טוב בתחום, הכי מבין, הכי מנוסה, עם המון שנות ניסיון, עם המון לימודים וכל השאר הדברים, אבל אם אתה לא מופיע במדיה, אף אחד לא מכיר. אף אחד לא מכיר אותך, אתה יכול להגיד לעצמך איזה טוב אני הכי טוב, וכל השאר הדברים, אבל אף אחד לא ידע שאתה טוב, עד שאתה לא מראה שאתה טוב. וכל העניין שיש מומחים כל כך חזקים, אני מכיר המון אנשים שהם מומחים מאוד חזקים, אבל בגלל שהם לא מפרסמים ולא מקדמים את עצמם נכון, אף אחד לא יודע עליהם. ואני חושב שאחריות על זה שלמשל אנשים לא מגיעים למומחים טובים ומגיעים למומחים לא טובים, חלק של אחריות נופל לאנשים המקצועיים שלא מפרסמים את עצמם, וכאילו נותנת, כאילו שהם נותנים לאנשים ללכת למקומות לא טובים. לעשות טיפולים לא מקצועיים. הבנתי את הקו מחשבה שלך. תראה, כשהלכתי ללמוד רפואת שיניים, כן. ולמדתי באוניברסיטה, היו לנו כל מיני דיסציפלינות שהן לא מתחום רפואה בכלל, כן? היסטוריות אומנות, אתיקה, כל מיני דברים שהם חוקיות, כל מיני דברים שהם לא באמת רלוונטיים למקצוע הספציפי הזה. אבל לא לימדו אותי, לא שיווק, לא כספים, הנהלת חשבונות, ולא פרסום, ולא דיבור מול קהל, ולא איך לשתף פוסטים, ולא אינסטגרם, ולא כלום. זה משהו שאני למדתי תוך כדי ריצה ועבודה, שצריך קצת פה לפרסם ופה וזה, ולומדים מטעויות, באמת, כי זה תחום בפני עצמו. אני מעדיפה להעביר את המושכות לידיים של אנשים מקצוענים בתחומם. כשאני באה לרופא נשים, אני לא אומרת לו תעשה לי ככה, הוא מכיר את התחום יותר טוב ממני, אז אני סומכת עליו. כנ"ל כשאני באה לאנשי מקצוע אחרים, אני פשוט מעדיפה לא להתעסק בדברים שאני פחות טובה בהם. אבל אתה צודק שבזמן האחרון באמת לא ניתן... כי אז זה לא היה ככה. אז זה לא היה ככה, זה לא לימדו אותי, זה לא חלק מהתואר. אולי פרסומים קצת בטלוויזיה. זה לא חלק מהתואר שלי. נכון, אנחנו פתאום... נפל עלינו. האחרונות, כן, פתאום הכל נפל עלינו, אנחנו פתאום צריכים להיות חלק בלוגרים, אפשר להגיד. ולא רק, זה תחשוב שזה הנהלת חשבונות. צלמים, הנהלת חשבונות, וזה קשה. תכלס, עכשיו זה שאת רופאה ובעלת קליניקה, זה לא רק בעלת קליניקה ורופאה. את עכשיו צריכה להיות גם הנהלת חשבונות, עכשיו את צריכה גם לדעת איש שיווק, את צריכה להיות גם בלוגרית, אני יודע, אנחנו דיברנו על זה רגע לפני, אבל את אמרת שקשה קצת להיכנס לזה ולצלם את עצמך וכל השאר הדברים, אבל כעיקרון אנחנו מבינים, אני ואת, שאם אנחנו לא נעשה את זה, אז זהו. ואני להפך אומר, ויטה, תתחילי לעשות את זה, כי את מהממת מבחינתי. את ממש, לא יודע, עכשיו גם כשאני לא דיברתי איתך אף פעם עמוק בנוגע לתחום, למרות שדיברנו כמה פעמים, אבל עדיין את מהממת, ואני רוצה ממש תראי שאת כזאת, מבינה? ואני אומר את זה גם כמובן לעצמי, אנחנו חייבים לקחת את המדיה בחשבון.
עכשיו, הדבר האחרון, אני רוצה לבקש ממך, אני לא דיברתי איתך על זה מקודם. זו ההפתעה שחיכתה לי. כן. אוקיי. אז ההפתעה היא כזאת, אולי את תוכלי לתת איזושהי מתנה קטנה לאנשים שציפו בפודקאסט שלנו, זה מעניין. שיתרשמו ממך, יגיעו אלייך לטיפולים, משהו ממש למה לא? למה כזה. לא? קודם כל אני אוהבת לתת מתנות, לא כשמבקשים שאני רוצה לתת, אז זה כיף. בזה אנחנו הפוכים, כי אני בן אדם לא של הנחות והטבות ומבצעים לא, וכל השאר. אז זהו, שאני גם לא עושה הנחות בדרך כלל, יש חבילות שאנחנו בונים אותן במיוחד למטופלים כדי שיוכלו לעשות את הטיפול במלואו, זה נטו מהמחשבה על הלקוח, כדי לאפשר לכמה שיותר אנשים ומטופלים להגיע לתוצאה טובה. אנחנו תמיד אומרים שילוב, אז אנחנו בונים את התוכנית הגדולה הזאת ומצמצמים איפה שאפשר כדי לאפשר לכמה שיותר אנשים. מעולה. זה לגמרי מחשבה על אדם. אז איזה מתנה? אז זהו, שאני צריכה לחשוב על זה, מה הכי אטרקטיבי, מה הכי אטרקטיבי. בואי נשאל אבל מה אנשים צריכים לעשות בשביל זה? קודם כל, אני חושב שקודם כל הם צריכים... אתה תתן להם את ברור, את ההוראות. מה צריך לעשות? קודם כל, אני חושב שהם צריכים לעקוב אחרייך, לעקוב אחריי. אפילו אני חושב לעשות את הפרינט סקרין ולתייג אותנו בסטורי שלהם, שהם יסתכלו אותך ואותי, וככה אנחנו נגלה להם איזה הפתעה הם יקבלו. אז אני חושבת שהמתנה הכי טובה זה באמת מזרק, חומצה היאלורונית, כל אחד שיבחר לאיפה שהוא רוצה, לא נגביל את זה באזור הזרקה, כמו שפתיים או משהו, כל אחד שעושה יכול לזכות וואו. אז אנחנו נעשה, או כמו זה אחלה מתנה, זה הרבה כסף, הרבה כסף. אני אומר, וואו. זה חבר'ה, תעריכו את זה, כי... יופי, אז אנחנו נעשה כמו הגרלה או משהו כזה, או שאת פשוט מאוד נותנת? אנחנו נחשוב. מעולה. אז חבר'ה, קיבלתם מתנה מאיתנו, מתנה מאוד שווה, חבר'ה, כי ויטה רופאה באמת הכי מתקדמת והכי מובילה, היא סופר וואו. נגיד תודה לויטה שענתה לנו לכמה שאלות, לכמה מיתוסים וכל השאר הדברים, וזהו. הייתה לנו שיחה נהדרת, היה כיף. תודה.